טוב, אנחנו נמצאים במעשה מהשבע בטלרס. דיברנו על זה שהמלך רוצה למסור את המלוכה לבנו בחייו, שזה בעצם להביא כל יהודי ויהודי לתכלית, ומה היה התכלית? שמה? שיהיה בבחינת ישראל במשלותיו, שאתה תמשול בתפילה שלך, תאמין בעצמך, תגיע לאמונה בעצמך, שזה נקרא למסור את המלוכה לבנו בחייו. עכשיו, בשביל זה צריך המון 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 שמחה. ולכן הוא עושה בעל שמשתה וכו' וכו'. זה כאילו שאלות ישראל יתחס בעצמם משאלות ישראל. מה? מה אתם עושים? איך נעניק את העולם? כן, שעתידים, שתי מחיצתם שני מלכי השרת, וישראל ממשלותיו, כל מה שדיברנו באריכות על זה, כן? עכשיו, זה התכלית, כן? אבל מה הוא אומר לו? אני חוזר קצת בעל פה על כמה נקודות, אבל אני רוצה שנתקדם בעזרת השם. וכשנעשו שמחים מאוד, עמד המלך ואמר לבנו, כשאני חוזה בכוכבים, אני רואה שאתה עתיד לראה מן המלוכה, וכן תראה שיהיה לך עצבות כשתראה מן המלוכה. כן, רק תהיה בשמחה. וכו'. וקיבל הבן מלך את המלוכה ביד רמה. ועשה לו שרי מלוכה ודוכסים ושרים וחיל. וזה הבן מלך היה חכם. הבעיה של הבן מלך... החוכמות. שהוא עכשיו נתן חשיבות לחוכמה יותר מאשר לאמונה. שהיא מעל החוכמה. כן? והיה אוהב חוכמה מאוד, והיו אצלו חכמים גדולים, וכל מי שהיה בא אצלו עם איזה דבר חוכמה, היה אצלו בחשיבות גדול מאוד, והיה נותן להם כבוד והשירות בשביל החוכמה, לכל אחד כפי רצונו. מי שהיה רוצה ממון, היה נותן לו ממון, מי שהיה רוצה כבוד, היה נותן לו כבוד, הכל בשביל החוכמה. מחמת שהיה חשוב אצלו החוכמה כל כך, היו כולם לוקחים עצמם על החוכמה, ועסקו כל המדינה בחוכמות, כי זה היה רוצה ממון כדי שיקבל ממון על ידי זה, וזה היה רוצה חשיבות וכבוד. ומחמת שכולם עסקו רק בחוכמות, על כן שכחו שם באותה מדינה תכסיסי מלחמה. על איזה תכסיסי מלחמה מדובר פה? מלחמת ילדי צהר, שהוא כוח חוכמה, היה אור רוחס בחוכמה. יפה, עכשיו נראה בעצם על מה עיקר היצר הרע, שבעצם, כמו שחז"ל אמרו, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. בואו נקריא לכם את הלשון, זה מסכת קלה. יש כמה... מה? יש כמה גרסאות לזה? אז בואו נראה. אז קודם כל, תראו, זה במסכת קלה פרק שני. תנה, יצרו של אדם מתגבר לו בכל יום. שנאמר, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. מה זה עיקר היצר הרע בעצם? מחשבות רעות. שהוא חושב שמה? השלילי. שהוא חושב על מה? רע. ברוך, מה הוא חושב? על רק רע. עכשיו, זה כל יום בא לך מחדש היצר הרע הזה. כל יום בא לך מחדש, עכשיו אתה בשמחה, וראית, הצלחת לראות קצת טוב, למחרת יורד עוד פעם ענן שחור. יורד ענן שחור, ויצר רע חדש. הוא מתגבר עליך מחדש, לראות את מה? לראות שהכל רע. שזה בחינת המן מן התורה מנעין, שנאמר, המן העץ אשר ציוותיך. הרי מה היה הסיפור שם? אדם הראשון, הייתה לו מצווה אחת. כן? ועכשיו, מה הוא רואה את עצמו? ערום. ממה? מהמצוות. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? מי יגיד לך כי ירום אתה? המן העץ? עכשיו, לפי חז"ל, איך אנחנו אמורים לקרוא את זה? המן העץ. מי יגיד לך כי ירום אתה? המן? אתה יודע מי אומר לך שאתה ירום? המן. הוא אומר לך שאתה כינוי שאתה חסר. וכל הבחינה של המן וכל זה איננו שווה לי. כל הבחינה של המן זה מראה לך... להראות לך רק רע. ולהראות לך כמה אתה דפוק, וכמה אתה רחוק, וכמה אתה לא שווה, וכו' וכו'. ולכן פה אנחנו צריכים את הצדיק שיפתור לנו את הבעיה הזאת, ולכן
אלמלא עוזרו, מה שאמרת, איך עוזרו? על ידי הצדיק, כך כתוב. ככה רבי נתן כותב מפורש, כן? שהוא על ידי הצדיק, שהוא בעצם מאיר לנו דעת, וזה אנחנו נראה פה בהמשך. מילה מן מרומזת חמש, ומן, מן זה צדיק. על כן שכחו שם באותה מדינה תכסיסי מלחמה, אחר כך אנחנו נכנסים את הגימטריות שלך, בעזרת השם. חוכבות, חוכבות. רגע, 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 לאט לאט. על כן שכחו שם באותה מדינה תכסיסי מלחמה, כי היו כולם עוסקים בחוכמות. כי החוכמה היא בעצם צורת ההגשה של הדבר. אתה יכול להתעסק בצורת ההגשה, ואתה לא עסוק בעצם... בתוכן. בתוכן, במכוון, כן? אז יפה, יש לך חוכמה, ואתה יודע, וחיבורים, ועניינים, וכו' וכו', והכל מסודר, והכל נפלא, והכל... אבל תכלס, הנקודה המרכזית, איבדת אותה. אבל הרב, יש לי שאלה על הדבר הזה. אתה רואה הרבה אנשים שהם מתעסקים במה שאמרת עכשיו, והם הרבה יותר חזקים מבחינת בקדושה, אני, אתה מבין, הם נראים, אתה יודע, הם כאילו... שמה? לא רק חכמים, כן, שכאילו הם, הם יותר כאילו, הם יותר שכליים, פחות, בוא נגיד, אני לא יודע, לא יודע. כן, שיותר רצירות כאילו יכול. נראה שהם יותר יציבים, אתה מבין מה אני אומר? תכף, נכון. יותר יציבים. נכון. כאילו, אני מרגיש שכאילו... יש פה איזה... פחות אני. בדיוק, הבנת מה אמרתי. תכף, לאט לאט. לאט לאט, תכף אנחנו נדבר על זה בהמשך בעזרת השם, כן? אני חושב שנכיר את השם איתו. ברור, באמת, אני לא מדבר. כן? על כן שכחו באותה מדינה תכסיסי מלחמה. אנחנו לא בהצגה. One man show. כי היו כולם עוסקים בחוכמות, עד שהיו כל בני המדינה חכמים גדולים, עד שהקטן שבאותה המדינה היה במדינה אחרת חכם גדול, מכולם, והחכמים שבאותה המדינה היו חכמים מופלגים גדולים מאוד, ומחמת החוכמון התפקרו החכמים של אותה המדינה, ומשכו גם את הבן מלך הנה לדעתם, והתפקר גם כן. בשאר בני המדינה לא נתפקרו מחמת שהיה עמקות ודקות גדול באותה החוכמה של החכמים הנ"ל, על כן לא יכלו שאר בני המדינה לכנוס באותה החוכמה ולא הזיק להם. אבל החכמים והבן מלך נתפקרו כנ"ל. בא בן מלך, מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, והיו לו מידות טובות וישרות, היה נזכר לפעמים, לא על בסיס קבוע, כן. היה נזכר לפעמים, היכן הוא בעולם, ומה הוא עושה וכו', והיה גונח ומתענח על זה, על שנפל למבוכות כאלו ונטעה כל כך, והיה מתענח מאוד, אבל תכף שהיה מתחיל להשתמש עם השכל, חזר ונתחזק אצלו החוכמות של האפיקורסות הנ"ל, וכן היה כמה פעמים שהיה נזכר כנה והיה גונח ומתענח, ותכף שהתחיל להשתמש עם השכל, חזר ונתחזק אצלו האפיקורסות הנ"ל. אז הבן מלך הזה שלנו, שהוא בעצם, עכשיו, מה שמאוד מעניין בסיפור, הבן מלך הזה שלנו הוא הגיבור של הסיפור. נכון? קצת מזכיר את רב בן יחיד, לא? ברמה מסוימת. יש דמיון, אבל בכל מקרה, כן, הוא גיבור הסיפור, כן. נכון? הוא עכשיו, מכאן, עד סוף הסיפור, לא מוזכר. וגם בסוף הסיפור הוא לא מוזכר, כן. הוא נעלם לנו. משיח. אין דבר כזה, בסיפורי מעשיות של רבנו, אין סיפור כזה. שרבנו מתחיל עם סיפור, כן? תקחת, עבידת בת מלך, יש לך בת מלך עד הסוף, יש לך מלך וקיסר, מעשה מחיגר, גם הוא נכנס עם ה... כן, נכון, עם האילן, אבל כל טוב יפה, אבל לא נעלם פתאום, כאילו... והבן פתאום מתחיל סיפור חדש. עבר טרנספורמציה. סיפור חדש, ומה הוא? ויהי היום. והיה בריחה באיזה מדינה. וברחו כולם. ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער. מדהים. ועבדו שם זכר ונקבה, אחד עבד זכר ואחד עבד נקבה. ועדיין היו בנים קטנים, בני 4 ו-5 שנים, ולא היה להם מה לאכול. וצעקו ובכו כי לא היה להם מה לאכול. עכשיו, הלכו פה לאיבוד, שני ילדים. מה שאומר אחד עבד זכר ואחד עבד נקבה, זה לא אחד ואחת, זה אחד ואחד, אחד עבד זכר ואחד עבד נקבה, שפה גם כמשהו מעניין.
אחד איבד, זה הכוונה. מבחינה לשונית, הכוונה, אחד. אבל כמה ש... תגיד, יבדו, למה דווקא אחד איבד את זה? אחד הזה איבד את זה, האחדות הזאת איבדה... אוקיי, הבנתי. יפה. עכשיו, מי זה הילדים האלו שהלכו לאיבוד כאן? מזכיר את עמי ותמי. מה? כלל ישראל. בעצם, רבנו עכשיו מתעסק עכשיו בדת ובאמונה של הבן מלך הזה שלנו, שהוא נמצא עכשיו בגלות הדת ובגלות האמונה. חוכמה ובינה. כן? אז הבן זה בחינת דת, כי הוא משפיע. הבת היא בחינת אמונה, כי היא מושפעת. אבל הם שניהם נמצאים בקטנות, ושניהם עכשיו, עכשיו, הבריחה, הבריחה זה תוצאה של מה? שכל פעם שהיה מתענח וגונח, בסופו של דבר, ברחו. אבל מה? ועכשיו הם הולכים לאיבוד. עכשיו הם הולכים לאיבוד ביער, יער אגב, גימטריה 280, שזה פר דינים, יש פר דינים. כן? הם נמצאים עכשיו בדינים קשים, בלבול נוראי, כן? ואין להם מה לאכול. אין להם מה לאכול. אין להם חיות. אין להם חיות שחיה את הדת ואת האמונה. ומה הם עושים במצב הזה? וצעקו ובכו. כן? אז בעצם הסיפור של הבן מלך לא, רבנו לא עוזב אותו, אלא פה הדמויות השתנו. עכשיו הוא מתעסק בדת ובאמונה של הבן מלך הזה שלנו, כן? איך מתקנים? כי כל הסיפור הרי מתחיל מזה שרבנו שואל האם אתם יכולים לצמוח מתוך עצבות ומרה שחורה, כעת אספר לכם איך היו שמחים, כן? איך להפוך את העצבות והמרה שחורה לססון ושמחה. והפכתי אבלם לססון, וניחמתי ושמחתי מיגונם. ניחמתי עם נחמן, שמחתי עם שמחה. רבנו הופך לנו את האבל, למה? לססון, כן? עכשיו, וצעקו ובחו כי לא היה להם מה לאכול, בתוך כך, זאת אומרת, תוך כדי שהם בוכים וצועקים, בא אצלם בטלר אחד, עם עסקים שלו שקוראים תרבס. לא יודע אם דיברנו על זה, דיברנו שבטלר זה פירוש... מה? בקשן. זה קבצן, כן? אבל מבחינה מילולית זה בקשן. כי בייטן ביידיש זה לבקש. אחד שעוסק בלבקש כל הזמן... בית זה גם להמר. מה? בית זה גם להמר. לא, אבל ביידיש. ביידיש. בטלר זה מילה ביידיש. כן? אז בייטן, בייטן זה לבקש. בקשן. אז אחד שמבקש, הצדיק נקרא בקשן. למה הוא נקרא בקשן? את החי אנוכי מבקש. דרשו השם בעוזו, בקשו פניו תמיד. הוא כל הזמן עסוק במה? בלבקש את החסדים הפנימיים יותר של השם יתברך. גם בחרבי ובקשתי. ובקשתי, כן. אז... לכן הצדיק הוא בחינת בקשן. אז הם זוכים עכשיו שמתגלה עליהם הצדיק, כן? שבחינת ה... כן? עכשיו מתגלה עליהם הבטלר העיוור, כן? בתוך הארבעה אצלם בטלר אחד עם עסקים שלו. שקוראים תרבס. שקוראים תרבס. מה זה עסקים של הצדיק? מה זה תרבס? עסקים של העבירות של עם ישראל. מה זה תרבס? תרבס זה עסק? זה עסקים, כן, כן. תרבס, יש לו בתוך העסקים, מה יש לו בתוך העסקים? לחם. שנושא בהם לחם. נה? קשור אותי בשק. כן? יש לי, הבאת לי תרבס. כן? כן? העסקים זה בעצם צורת ההגשה. זה הלחם שהוא מוכן. צורת, כן, הכלים של הלחם של הצדיק. עכשיו, מה זה הלחם של הצדיק? הלחם זה הדעת שלו. הדעת שלו. מה זה הכלים? זה הספרים כאילו? זה יכול להיות הספרים שלו, זה יכול להיות העצות שלו, זה יכול להיות כל צורת ההגשה של הדברים, כן? כן? לכו לחם ומלחמי. עכשיו אני רוצה היום קצת שנדבר על הנקודה הזאת של הלחם, כן? והתחילו אלו הבנים להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו. אז יש פה שני דברים, להתקרב אליו, שזה התקרבות לצדיק, ולהיות כרוכים אחריו זה כבר התקשרות. כן? משהו לכם הולכים איתו. כן? כבר...
בדיוק. אני יכול להתקרב אליו, אבל אני לא קשור אליו. הוא עוזב, אז הוא עזב. אבל כשאני קשור אליו, אז זה ביטול השכל. ביטלתי את השכל שלי לגמרי אליו, ונתן להם לחם לאכול. מתי הוא נותן להם לחם? מתי הוא ייתן לך לחם? אתה יודע מתי הוא ייתן לך לחם? שתהיה קשור אליו. ומקושר זה שסילקת את השכל שלך. כל זה שלא סילקת, הוא לא ייתן לך מהלחם שלו. כן? הוא לא ייתן לך מהדעת שלו. זה הוא לא ייתן לך גם מהחמלה שלו. לחם זה לא חמלה. נכון, ובעיקר הלחם זה כלי מלחמה כנגד היצר הרע החדש שיורד בכל יום. לכו לחמו בלחמי. אתה רוצה להילחם ביצר הרע? אל תנסה להילחם הכלים שלך, כן? עם ספרי המוסר או הידע שלך, זה לא יעזור לך. יש פה יצר הרע חדש, ואתה חייב עכשיו לחם שהצדיק מביא לך, ומאיפה הוא מביא לך אותה? ממרחק תביא לחמה. כן? מהמקום שיד השכל לא מגיע לשם. ממרחק תביא, כן, זה נכון, וזאת שנראה בהמשך. בכל אופן, והתחילו אלו הבנים להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו, ונתן להם לחם לאכול, ואכלו. ושאל אותם, מהיכן באתם לכאן? השיבו לו, אין אנו יודעים. שימו לב, מה קורה אחרי שהם טועמים מהלחם של הצדיק? לאיזה דעת הם מקבלים? שלא יודע כלום. אני לא יודע. כי כל הבעיה שלנו, של העצבות, מאיפה מתחילה? מהיודע. מאמין העץ. מהיודע. כן? וכל התיקון זה עד לא ידע. לדעת שמה? אתה לא יודע כלום. אז הוא שואל אותם, מכאן באתם לכאן, מה הם אומרים לו? אין לנו יודעים. עכשיו הם מקבלים את הדעת שאני לא יודע. מה זה לא יודע כלום, הרב? כאילו, מה? מה? לא סומך לעשות. כן, איך שהם תואמים מהלך של הצדיק, כבר הם מקבלים דעת שלא יודע. אתה רוצה גם? עושים לך? כן? מה אתה רוצה לשאול? מה זה הלא יודע הזה? אז זה לא יודע... אתה עושה מחסר יש לך. לא, אבל מה זה... הרי העצבות... איך זה עוזר לך ברגע האמת עכשיו שהיצר מפרק לך את החיים? לא מעצבות על עבירות, אלא סתם, אתה יודע, יש מחשבות רודניות לכל בן אדם. לא משנה. יותר רואים פחות. כן. בא לי להיות עצוב, אבל הצדיק אומר, מצד הולד בשמחה תמיד, תקשיב לו. הדעת שלך לא יודע כלום. תקשיב לו. הצדיק בא ואומר לך שכל הרע אינו נחשב כלל כנגד מעט הטוב, כן? וכשאתה עכשיו מתגבר עכשיו כחוט השערה, זה יקר בעיני השם יתברך יותר מאילו תאוות השם יתברך 1,000 שנים. למה זה לא משמח אותנו, הדיבורים האלה? כי אנחנו לא מאמינים בזה. כי אנחנו חושבים שאנחנו יודעים. אנחנו חושבים שאנחנו יודעים. אין אתה הולך. אתה מבין? אני יודע שאני בבעיה, אני יודע גם שלבעיה שלי אין פתרון. אני יודע. כן? דוי ואחיתופל באים לדוד המלך, עם מה הם באים לו? סברות. עם יודע. אבל זה לא יודע שקראו בעיתון. זה יודע שקראו אותו בתורה. ומה כתוב בתורה? מות יומת הנואף והנואפת. ולשיטתם... הלך עליו, אין לו סיכוי. דוד המלך, עם מה הוא משתמש? אני לא יכול להאמין שלקדוש ברוך הוא אין פתרון עבורי, כי אם כך הוא מוגבל. נכון? אם כך הוא מוגבל, אני לא יכול להאמין לזה. ועכשיו, לא שאני יודע מה הפתרון. האנשים שבאים עכשיו עם הפסח שני, כן, למשה רבנו. הם יודעים מה הפתרון? לא. משה רבנו יודע מה הפתרון? משה עצמו יודע מה הפתרון בשבילם? לא. אבל מה המכנה המשותף שלהם? שגם הוא וגם הם מאמינים שבטוח לשם יתברך יש איזשהו פתרון. שאיפה הוא נמצא? אתה יודע איפה הוא נמצא? בליבו של הקדוש ברוך הוא. זה נמצא בליבו של הקדוש ברוך הוא, כן? ועכשיו הוא אומר להם, עמדו ואשמע מה יצווה השם לכם. אתם תתפללו, אני אשמע תורה בשבילכם. ועכשיו מתגלה תורה חדשה. שעל התורה הזאת נאמר, כתורה מאיתי תצא. ואמרו חז"ל, תורה חדשה מאיתי תצא. דרך מי יוצאת התורה הזאת?
שנאמר, כי מציון תצא תורה, מי זה ציון? ציון זה הצדיק. עבור מי יוצאת התורה הזאת? יזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. אז דווקא בני עניים, דווקא הם עכשיו, שבאיזה מצב הם נמצאים? כן? באיזה מצב הם נמצאים? בעניות הדעת, בתכלית השפלות, כן? דווקא הם זוכים עכשיו לתורה החדשה הזאת. עכשיו, אם אתה לא עני בדעת, אתה הכל בסדר אצלך, כמו שסיפרת על האם, כן? הוא גם לא צריך את הפתרונות של הצדיק. התורה יכולה להספיק לו, נכון? הוא חי טוב. מה? הכל בסדר. הוא לא יודע שהוא... הוא חי טוב עד שיעבור עליו מה שיעבור עליו. מה? הוא לא, אז הוא לא יזכה להכיר באמת את השם יתברך. הוא מכיר את הרובד החיצוני, ואתה חושב שהוא חי טוב. כן? הם לא חיים בהם בצורה אמיתית, הגויים. איך אומרת הגמרא? עמי ארצות אינם חיים. אתה יודע מה זה חיים? חיים זה להיכלל כל הזמן בחי החיים. זה להשיג כל הזמן את הפנימיות, את הטוב של השם, כן? אז הוא חי, כן, כמו כולם, כמו גוי, שבשלב מסוים הוא כבר נהיה זקן, ונגמר, חיים, נגמר. זה חיים? רבנו אמר, היום חייתי חיים כאלו שלא חייתי מעולם. כן? יש פה חיים אחרים מסוג אחר לגמרי. אתה רוצה את זה? או שאתה רוצה ככה לחיות כמו גוי. השמחה והעצבות, לאו דווקא כמו שאמרנו, שזה לא תמיד בסיבות. לפי אתה קם בבוקר, מחשיכים לך, נופל עליך כזה, הרגשה כזאת. נכון, והכל, הכל מתחיל בדעת שלך. זה הכל בא מהדעת. אם אתה היית באמת, באמת, ראית תינוק שרוצה להתאבד? ראית דבר כזה? אין לו דעת בכלל. אין לו דעת להתייאש. אין לו דעת להתייאש. מאיפה בא הייאוש? לא, לא יש, אבל לא בא לך. מחוסר אמונה בתיקון. מאיפה בא הייאוש? מהדעת. כן? אז הכל בעצם מהדעת המקולקלת שלנו, שזוהמת הנחש, שהכניס בנו עצבות, ויצבון תאכלנה, בעצב תלדי בנים. כן? ועכשיו הצדיק צריך, מתקן לנו את הדעת הזאת, עם מה הוא מתקן לנו את זה? עם הלחם שלו. שעם הלחם שלו בעצם תוכל להילחם ביצר הרע החדש, כן? אגב, הוא רמוז במילה כי מציון תצא תורה, המילה תכלית, בראשית תורה. תורה ותפילה וכלי. יפה. יפה. ואכלו ושאלתם מכאן באתם לכאן, השיבו לו אין לנו יודעים, כי היו בנים קטנים כנ"ל, והתחיל ללך מהם. עכשיו, הצדיק, אחרי שמתגלה אליהם, הבטלר, כן? ילדים קטנים, נתת להם לאכול. מה אתה משאיר אותם ביער? זה לא אכזריות? תביא אותם אליך כאילו. ספרטה! ספרטה! והתחיל ללך מהם. אחרי שהוא נותן להם מהלחם שלו, הוא גם עוזב אותם. הוא גם עוזב אותם. תן להם להתמודד, מה הכלים שהוא נתן להם? לכאורה זה נראה אכזרי, וביקשו ממנו שיקח אותם עמו. עכשיו, זה מה שקורה עם האדם, שהוא פוגש את האור של הצדיק, מה הוא רוצה לעשות עכשיו? רק להתענג. להידבק בצדיק, אני איתך, זורק את הכל, לעזוב את הכל, העולם הזה, נכון? דבר ראשון, שהוא חווה את האור של הצדיק, זה מה ש... הם לא רוצים את הדינים, לא רוצים, כיבשו אותו. ואמר להם, את זה אני רוצה, שתלכו עימי. אני לא רוצה שתלכו איתי. מה אני רוצה? תשארו כאן. למה? יודעים למה? תתמודדו. למה? לא, מה זה תתמודדו? חייב להיות לזה סיבה. תתמודדו זה... הוא צודק, יש פה איזושהי סיבה. מה הסיבה? מה התכלית? כאילו מה, סתם תזרלו, אתה מבין? אתה מבין? חייב להיות פה משהו מעבר. תתמודדו זה סתם לזרוק עכשיו כותרת לאוויר. לא, מה עשיתי עם האסירוי, אתה מדבר... הצדיק עכשיו רוצה לגלות לך... אדם לא עמל יולד. אני מנסה להבין את מה הסיבה. עזוב את הכותרות של הידיטאים. למה? אדם לא עמל יולד, תתמודד, כל המוסר. מה אני אעשה? מה? זה מה שהמחשב הוריד. זה מה שהמחשב הוריד. יש פה משהו קצת הרבה יותר עמוק מזה.
אתה רוצה לקבל אור חדש, אתה חייב לעבור לפני כן חושך. כי יתרון האור מן החושך. מגוח השוחד נפיק נאור, מתוך החושך יוצא אור. מגוח השוחד נפיק נאור, ראש תיבות נחמן. אצלי אבל אני מרגיש הרב שכאילו משחקים איתי, כאילו זה הכל במוח. אני מרגיש כאילו במוח, אני מרגיש כאילו לא יודע, לא יודע להסביר את זה אפילו. כן. פתאום ככה, פתאום... אני לא שולט על זה בכלל. נכון. וכשאני מחשכות לא יעזור כל הדיבורים של רבנו, ואף אחד לא יעזור לי עכשיו, אני בדיכאון, ואני בזה... למה? אתה יוצא מזה אחרי, ונשחות דיבור של רבנו אחרי זה תקופה יותר קצרה, מאשר אתה נתקע בזה לפני שנה. הפוך. לא בטוח. עצם זה שאתה מחפש... אולי, אני לא יודע, אולי זה קצת... עצם זה שאתה... לא הדיבור מוציא אותי, לא הדיבור זה שמוציא אותי, אלא פתאום... טוב לי, פתאום במוח קורה משהו, אני לא יודע להזכיר את זה, זה נקרא במוח. הדיבור הזה, זה הסק. כן? הטקסט לא זה מה ש... זה המאור שבא מחזירו למוטב. מה זה המאור? איך הדברים מאירים לך עכשיו בלב. אתה מבין? אתה יכול עכשיו לקרוא את אותו דיבור, כן? ועכשיו זה העיר לך בצורה מטורפת, ופעם אחרת אותו דיבור, אותם מילים יעירו לך במשהו אחר לגמרי. אבל אתה יודע מתי זה יעיר לך? אתה יודע מתי זה יעיר לך? מתי שבאמת יצטרך לזה. דווקא, כמעט, סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. מתי אתה צריך את הדיבורים של הצדיק? את התרופות של הצדיק? מתי? אתה מחפש. מתי שאתה צריך אותם, אתה נואש לזה, כן? אם אתה צריך את זה בשביל שיהיה לך עוד ידע, שיהיה לך, יצבור לך עוד ידע ויהיה לך מה שנקרא עוד שתהיה חמור נושא ספרים. קודם כל הצדיק לא ייתן לך את זה, אתה לא צריך, כי זה תרופות. זה תרופות. אתה, לא, אתה בריא? תהיה בריא. כשאתה בא עכשיו לצדיק ואתה אומר לו אני חולה ואני חייב עכשיו, אני נואש לתרופה ואני צריך את זה, כן? איך אני יוצא מהעצבות שלי, אוי. אני אתן לך. עכשיו, אחרי הלילה מה מגיע? הגיע היום. היום הזה זה אור חדש שלא היה בעולם. עכשיו, אני לא יכול לתת לך, הצדיק לא יכול לתת לך עכשיו את האור שלו ביום אחד, בפעם אחת. נכון. אז הוא עכשיו בא ונותן לך את זה במנה. ומשאיר אותם ביער. זה כמו הבריאה, אם עד יום שבת. משאיר אותם ביער, משאיר אותם בבלגן, משאיר אותם שעכשיו מה? תבקש מחדש, ואחרי שתבקש מחדש, הצדיק יתגלה לך בצורה יותר עמוקה. שמת לב למילה מנה? שזה בחינה... מנה אותיות המן, כאילו מן העץ. נכון. כן? אגב, הרב, זה גם מתקשר לנקודה הזאת שבאמת יש פה עניין של הבן אדם עצמו, הוא צריך להישאר בבחינת יער הזה שלו, כי הוא לא יודע מה לא בסדר איתו. אתה צריך כאילו מאיר, משאיר אותך ביער, משאיר אותך בבחינה הזאת שהוא מגלה לך לדעת, כי יכול להיות פה אתה חסר, פה אתה צריך, פה אתה... יש לך פה ברק כזה, יש לך רק כזה. אתה מגלה את עצמך בצורה כזאת לאט לאט. אבל אם הוא היה מוציא אותם בבת אחת ליישוב, אם הוא יוצא אותם ליישוב בבת אחת אחרי שהוא התגלה פעם אחת, היו נשארים עם זה, אבל אני רוצה לגלות לך הרבה יותר עמוק מזה. לכן הוא משאיר אותם בו ביד. נתתי לך לחם, נתתי לך דעת, נתתי לך, כן, ועכשיו אני משאיר אותך בתוך כל הבלגנים, ועכשיו תתחיל את הדעת הזאת לחיות על פיה. לחיות איתה, כן? אמר, את זה אני רוצה שתלכו עימי, בתוך כך הסתכלו והנה הוא עיוור. והיה אצלם פלא, מאחר שהוא עיוור, איך יודע ללך? הוא באמת החידוש, מה שהיה קשה להם זאת, כי עדיין היו בנים קטנים, רק שהיו בנים חכמים, והיה פלא אצלם כנ"ל, וברחם זה הבית לר העיוור, שהוא כמותו. בן ובת. באתי לשאול את השאלה, נכון? אמרתי לקצה על השאלה. ילדים קטנים ילדים. זה תמיד, אמרתי, מה זה, למה ילדים? בדיוק, למה הוא קורא להם בנים? חזק. לא, זה לא קושייה. לא? בנים זה, זה בן לא ובת. זה לא קושייה. למה? יש לך בן ובת. שמלחמים ביחד השם בן. אז מה תקרא להם? בנות? איך לא. תקרא להם? ילדים. במקום שנמצא זכר, הנקבה נטפלת אליו. כן. זה הבנים שלי, זה הבנים שלי, כן? יכול... איך קוראים להם לפני כן? קוראים בנים? צאצאים שלי. איך קוראים לפני כן? לפני שהם התחברו. לפני שהם פגשו את הבטר. מה? לפני שהם אכלו את הלחם. ואיך הוא קרא להם לפני כן? לפני אלה שהם אכלו את הלחם. אחד איבד זכר, אחד איבד נקבה. תראה, בעברית זה לא תקין, אבל בלשון הקודש זה תקין. ילדים, כן, כי יש ילדים. במקום שמוסר הגבר, נכון, אישה לא נזכרת. בעברית אתה לא תגיד לבנים והבנות שלך, אלו הם הבנים שלי. אתה תגיד, אלו הילדים שלי. איך יעקב אבינו אמר לעשיו? שלום זכר. אתה מבין? תורה דיברה, למה? הילדים אשר. נכון. כן, כן.
נכון? לא, אבל, אבל כן, בנים אתם להשם אלוהיכם, זה מתייחס גם לבנות ישראל, נכון, אתה מבין? נכון, תודה. נכון? אז זה לא קושייה מבחינת ה... לשון הקודש, כן. כן, כן. אבל העיקר שאלו הם בנים, שהם בעצם תולדות של הצדיק, כן? של הדת של הצדיק. כי עדיין היו בנים קטנים, רק שהיו בנים חכמים, והיה פלא אצלם כנעל, וברכם זה הבטלר העיוור. פה, אגב, שימו לב, פה הבטלרס מברכים אותם. כן? כשהם התגלו אליהם אחר כך, כשהם התחתנו, הם ייתנו להם את זה במתנה גמורה. זה נדבר בהמשך בעזרת השם, כן? שנגיע לשם. שיהיו כמותו, שיהיו זקנים כמותו, וישאיר להם עוד לחם לאכול. הוא משאיר להם עוד לחם לאכול. מה? נדבר על זה, נדבר על זה, נדבר על זה. מה ההבדל בין הברכה למתנה? כן. ולמה פה הוא ברך ושם הוא ניתן, אבל זה לא... זה כיף שיש לו כאלה פירושים, אה? וישאיר להם עוד לחם לאכול. צריך לכתוב ספרים. והלך לו, והבינו אלו הבנים כי השם יתברך ושגיח עליהם. עכשיו הם גם מקבלים איזה דעת? אמונה. דעת של אמונה, שמבינים, יש פה השגחה. מה הם מבינים, והבינו אלו הבנים כי השם יתברך השגיח עליהם. עכשיו, הם גם מבינים שבתוך היער, בתוך הבלגן, בתוך הזה, השם יתברך פה משגיח עליהם. הם כבר מקבלים דעת של השגחה, והזמין להם בית לרווה בכאן, ויתן להם אוכל. אז כמו שאמרנו, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. ועיקר היצר הרע, זה יצר הרע של עצבות, של לראות רק רע כל היום. לכן, שנאמר, וכל יצר מחשבות, ליבו. כן? זה משהו שיש לך בלב, אתה לא יודע להסביר למה, אבל אתה רואה רק את הרע. בעצמך, באחרים, באשתך, במצב, בכל מה שקורה, אתה לא מסוגל לראות את הטוב. אתה מפרש הכל לרע, אתה מפרש... וזה יצר הרע חדש שבכל יום, עכשיו זה שאתמול היית בשמחה וכו', זה לא אומר כלום. היום יש פה חושך חדש, שהחושך הזה יוליד אור חדש. כמובן אם תבקש. וזה גם קורה עם יוסף, עם אשת פוטיפר. והיא כדברה אל יוסף, יום יום. יש פה יום יום, וכל יום הייתה באה אליו בלבוש חדש. אותה הגברת בשינוי אדרת. אותם בלבולים, אותם זה, באים אליך עכשיו כביכול בהתחדשות, אבל זה יום יום. עכשיו, כנגד היום יום הזה, מה יש לנו? אני צריך עכשיו מנה. מנה, אותיות המן, מה שאמרת, כנגד זה אני צריך מנה יומית של מה? חזקות. של לחם. תדעת לצדיק. ולכן המן היה יורד, המן, ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו. למען אנסינו הילך בתורתי אם לא, והיה ביום השישי והכינו של שרבים, והיה משנה לשר לקטו יום יום. זאת אומרת, יש כל יום יצרו של אדם מתחדש עליו, כנגד זה יש מה? המן מול המן. נכון, נכון. המן. ומאיפה, אבל איזה לחם זה, מאיפה מגיע? מן השמיים. זה לא מהשכל שלך. הצדיק, או, זה לא מהשכל שלך, זה משהו שיורד ממקום של, ממרחק תביא לחמה, שמיים זה, מובא בראשונים, זה ריבוי נמשך למילה שם. שם. כן? וכל פעם יורדת מנה חדשה של מה? לא מהספרים, לא הבנתי. לא. זה יורד משמיים? זה לחם מן השמיים. השם עביר לך מה? הערות? הערה חדשה, זה בספרי רבנו, גדול, זה בין השורות מה שנקרא, זה המאור שבה, זה הערה, זה לא טקסט חדש. זה הבנה של ההקדמה. נראה לי הוא שקרה להתחיל ללמוד נצרות, אחי, כן? אז אני חייב עכשיו כנגד, עכשיו, למה אי אפשר לקבל את הדעת הזאת בפעם אחת? קודם כל ריבוי אור. ריבוי אור. אז לכן אני צריך לקבל את זה, איך אני מקבל את זה? מנות קטנות. איך הם מקבלים את זה? מנה. דבר יום ביומו. מנה יומית. עכשיו, אותו, עכשיו,
קודם כל, כדי להשיג את המן, מה עליי לעשות? מבקש. מה עליי לעשות? לצאת מהאוהל. מה זה לצאת מהאוהל? צא ולמד. צא מהאזור נוחות שלך. צא מהתפיסה שלך. צא מהיודע שלך. תצא, תבקש, תדרוש, תחפש, כן? ותצא עם כלי מלא או ריק? ריק. ריק. תבוא כלי ריק. תבוא לקבל. ריק. אני לא בא עכשיו עם יודע, בוא רבנו, מה יש לך להוסיף על היודע שלי? מה יש לי להוסיף? אין לי מה להוסיף, תישאר עם היודע שלך. תישאר עם היודע שלך. כן? עכשיו, גם אחרי שהשגת מן, וזה עזר לך להיום, המן הזה, אם תשמור אותו למחורת, לא רק שלא יתאים, זה ירעיל אותך. התורה הזאת, התורה הזאת, תרעיל אותך. אתה חייב כל יום לדרוש מחדש. כל יום אתה חייב לדרוש מחדש. אתה אוכל כל יום, מה? כן? אתה לא יכול לאוכל את אתמול. לא, אבל מה, אם למדת את זה כבר... התורה ששמחה אותי אתמול, והוציאה אותי מהעצבות אתמול, הדעת הזאת הייתה טובה ליום אחד, כנגד היצר הרע של היום. עכשיו, אתה מודאג מהיצר הרע של מחר? לא צריך להיות מודאג. אתה יודע למה? כי גם מחר ירד מן חדש. לכולם השם... אבל איך מקבלים אותו? לכולם זה יורד. נו, אז למה פועל אנשים עצובים? למה? כי כמו שאמרנו, כמו שהמן ירד, אתה יכול... עכשיו, מה שקורה עם המן בגשמיות, אותו דבר זה ממשיך לקרוא ברוחניות. בשביל זה אתה צריך לצאת מהאוהל שלך? מה זה האוהל שלי? כמו שאמרנו. דלת אמותיי. צא מהדלת אמות שלך, צא מהאזור נוחות שלך, צא מהתפיסה שלך, צא ולמד וכו' וכו'. נכון? אחר כך, כמו שאמרנו, אל תבוא עם כלי מלא. תבוא רק, אני לא יודע, אני באמת לא יודע, כן? תצא אבל, תחפש, תדרוש. למה בית המדרש נקרא בית המדרש? מלשון מה? ותלך לדרוש את השם. דרשו השם ועוזו, בקשו פניו תמיד. אני צריך כל הזמן לדרוש. כן, לדרוש ולחפש את זה. אבל לא אמרתי, בישיבות, כולם לומדים כל יום. עזוב אותך ישיבות, עזוב ישיבות, ישיבות. הישיבות לא נותנים לך ידע בטקסט של התורה. אבל לישיבות אין פתרונות לעצבות שעליה אנחנו מדברים. עם כל הכבוד לישיבות, נכון? אתה מדבר רק על העצבות? זה החיצוניות של התורה, זה חשוב, זה חלק חשוב, זה חלק חשוב של התורה, אבל אנחנו מדברים פה על משהו הרבה יותר עמוק, כן? ואיפה תוציא אותו? מאיפה הוא יצא? מאיפה הוא יצא? מהתפיסה שלו. מה זאת אומרת מהתפיסה שלו? רבנו יכל, היה להישבע, הוא נשבע שהוא לא יודע כלום. הלא יודע של רבנו היה חידוש יותר מהיודע שלו. אתה מבין? רק לדעת שאני לא יודע, אני באמת לא יודע. זה לצאת? לבוא חדש, בתמימות. הרי משה רבנו, מתי הוא נסתלק? בזיין באדר. מתי הוא נולד? בזיין באדר. למה המן שמח? הוא ראה שעכשיו נסתלק משה. עכשיו אם נסתלק משה, לא יהיה מי שימשה אותם. לא יהיה מי שימשה אותם, נכון? אז הוא ידע שהוא מת. אבל מה הוא לא ידע? שהוא גם נולד. עכשיו נשאלת השאלה, אז אם הוא נולד בזיין באדר, מה זה עוזר לי? הרי הוא מת. זה לא שהוא נולד בזיין באדר, לפני 120 שנה, ועכשיו הוא מת, ועכשיו אין משה, לא. הוא מת בזיין באדר, ומה קורה איתו? נולד עכשיו. נולד משה חדש. כי מרדכי בדורו, כמשה בדורו. ואם משה גילה את החסד, מרדכי מגלה את הרב חסד. לכן מרדכי גימת הרב חסד. ואם משה עזר לנו, שם עכשיו הוא בא אלינו בצורה יותר משודרגת. אז המן יודע, הוא היודע. כן, וזה האמן שנמצא בתוכנו, כל הסיפור הזה זה הכל אצלנו. זה היודע שבתוכי, אני יודע, ואני מסתובב עם הידע הזה, ואני לא מוכן לשחרר את הידע הזה, ובן אדם עכשיו כל הזמן אוכל אוכל מורעל, תורה מורעלת. כן, אז אתה רוצה, שחרר את זה. שחרר את הידע שלך, אתה לא יודע כלום, כן? אם רבנו יכל להישבע שהוא לא יודע כלום, אז אתה ואני וכולנו בטח ובטח לא יודעים כלום. הרב, נראה שאפשר גם להסביר את הקטע של המן, כמו שזה באמת זה נכון, אבל אפשר להסביר כמו מטאפורה, נגיד, התורה שעזרה לך נגד היצרה של היום,
מחר, אפשר להגיד בשם המושל מחר, שזה מחר זה אפילו עוד חודש, כן? סתם דוגמה, בעוד חודש, הוורד הזה שלמדת, יעזר לך להיות שמח, כבר לא יעזור לך. נכון, וגם רואים את זה כפשוטו. אתה רואה שעכשיו מאיר לך ברמה שחבל על הזמן, למחרת ולא נודע כי באו אל קרבנה. נכון. למה? למה? אתה יודע למה? כדי שתחפש מן חדש, כדי לחפש דעת חדשה, ואל תיבהל מזה, כי אחרי הלילה, אתה יודע מה מגיע אחרי הלילה? יגיע יום. ומתוך הלילה, מה יוצא? מתוך החושך, מה יוצא? זה תקופה, לא... כן, תקופה, נכון. עוד פעם. מחיץ אותה. כן, כן, אני חושב שאמרתי את זה, שזה רק כפשוטו, לא רק כפשוטו. שזה אמרתי, זה לא רק כפשוטו. כן, תקופה של יום, זה תקופה של יום, עכשיו זה תקופה... אם אתה לא נבהל מהחושך, אתה מוציא שם תורות... הפוך, אם תבין שהחושך הוא פוטנציאל לגילוי של אור הרבה יותר גדול ממה שהכרת, אז אתה לא תיבהל מזה. אתה כבר לא נבהל מזה. היצר כבר לא יכול באמת להרוג אותך, מה שנקרא. אגב, זין באדר, זין באדר, זה סוד המעגל, מה שהיה או שהיה שאתה אמרת את זה, וסוד המעגל במעגל ל-360 מעלות, 360 גימטר רבי נחמן. והיה בימי... רבי 212... עכשיו, ולכן גם נאמר בישעיהו, ואותי יום יום ידרשון. אומר הנביא ישעיהו, ואותי יום יום ידרשון. ודעת דרכה יחפצון. כן? אז ישאלוני משפטי צדק, קרבת אלוקים יחפצון. אתה צריך, וגם כתוב, כן, אשרי אדם שוקד לי לשקוד על דלתותיי יום יום. מה זה לשקוד על דלתותיי? הדלת זה מקום הכניסה על החדר. נכנסת לחדר, יש פה עוד חדר. שם יש עוד דלת. דלתותיי. בגלל זה אתה עומד בדלתותיי. נכון. בדיוק. עלית עליי, עלית עליי, עלית עליי. פותח דלתות בחופה. כן, עכשיו, השגת, נכנסת לחדר, יש פה עוד דלת, יש פה עוד חדר יותר פנימי. ואני המלך הדריו. ואני המלך הדריו, נכון? אבל בשביל זה צריך מה לשקוד על דלתותיי יום יום. למה? כי בעצם כל זה נמשך מהתורה שקדמה לעולם, שהתורה הזאת, שעליה נאמר, והיה אצלו המון, והיה שעשועים, יום יום. כן? משחקת לפניו בכל עת, משחקת בתבל ארצו ושעשועי את בני אדם. איזה תורה זאת? שזה תורתו של משיח. שזה התורה של... אתה שומע, אכן, מה זה התורה הזאת? שזה אגב, זה הבת מלך, שהלכה לאיבוד. השישה בנים לא הלכו לאיבוד. אתה דיברת, השישה סדרי משנה בישיבות זה לא הלך לאיבוד, יש ישיבות, לומדים, הכל טוב ויפה. התורה של תמי טהור מותר אסור כשר פסול, מה שלומדים בישיבות, זה לא הלך לאיבוד. מה הלך לאיבוד? מה הלך לאיבוד? הבת מלך. מה זה הבת מלך? זה תורה שמלמדת אותך איך להיות בשמחה כל הזמן. בוא נקרא את הפסוק, והיה אצלו המון. מה זה המון? פשט. מגודלת. הרבה. מגודלת, לא המון בהי. היא אומנת הדסה. אומן, והיא אומן, כן? המון אותיות אומן. אומן, כן. שהייתה מגודלת, והיא אומנת הדסה, כן? זאת אומרת, איפה היא מגודלת? אצל מי היא מגודלת? אצל השם מתברך, נכון? והיה אצלו המון, והיה שעשועים יום יום. שהיה משעשע עימה, כן? שעשועים יום יום. שזה אגב יום של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנים, אז 2,000 שנה קודם מהבריאה הייתה התורה הזאתי, בחלקו של הקדוש ברוך הוא, משחקת לפניו בכל עת. זאת אומרת, זו תורה שכל הזמן, כל הזמן, באיזה מצב? רשימת. מה? שמחה. שמחה, משחקת. משחקת בתבל ארצו ובשעשועה יד בני אדם. התורה הזו הלכה לאיבוד. אגב, זה כל התורה? זה התורה של השמחה. הרב? הרב, 1,000. שעשועים על צהר. זה עוד פלא. פלא, נכון. וזה היום השמיני, זה היום השמיני, השבת לפני שהתחיל לברי העולם. נכון. אז עכשיו, כן. כן, אבל אני רוצה שפה, אני יודע את כל הדברים האלו, אני רוצה שניגע בנקודה המרכזית. זה נקודה שמה?
תורה של מה הלכה לאיבוד? של השמחה? אתה שואל? למה? רק השמחה זה התכלית? כן. למה השמחה זה התכלית? מה יקרה לעתיד? למה להכיר את השם זה התכלית? כל פעם שאני מכיר את השם מחדש, אני נהיה יותר שמח. תודה, קורבן תודה, אני שם. אתה מבין? ולכן לעתיד, מה יהיה? אז אם עלי שחוק פינו. נכון? משוננו רינה. לכן האור של פורים, שזה אור של שמחה וצחוק, כן? זה האור של העתיד. אבל זה לא קורה מתוך זה שאסתר נשארת בבית מרדכי, בתוך הקדושה, לא, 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 לא. עד רבה, שהיא נופלת להסתרה בתוך הסתרה, והיא נופלת לשיח חושך, והיא מגיעה למצב שגם השכינה עוזבת אותה, והיא צועקת אלי, אלי, למה עזבת? אני ממש כמו הבנים, אלו, כן? היא ניגלת כלב יחידתי. ואז הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי, וכו' וכו', וכל מה שעובר עליה, ומשם יוצא האור הכי גדול שיש לנו בשנה, שזה פורים. נכון? זה לא יוצא מתוך... ומה עושה אסתר? ואת מאמר מרדכי, אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו. היא ממשיכה לקיים את דברי הצדיק, גם כשאיפה היא נמצאת? חושך. ומה עושה הצדיק? מה הוא עושה איתה? מהיר למה. ובכל יום ויום, מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר. לדעת עליון. הצדיק עכשיו מאיר לנו כל יום, נותן לנו מנת לחם חדשה. בכל יום ויום, כי כל העולם הזה נקרא חצר בית הנשים. למה זה נקרא חצר בית הנשים? חסר תובנה. נשים מלשון שכחה. נשן. נשן אלוקים. נשים מלשון חולשה. אנשים שהם חלשים, עובר עליהם מה שעובר עליהם. היצר הרע קורע אותם. נשים מלשון גיד הנשה, שנשו, זזו ממקומו של עולם, איתם הצדיק מתעסק. עם מי מתעסק משיח? עם אנשים, עם עניים סובלי? חולאים. חולאים. זאת אומרת, עם עניים בדעת, עניים במעשים, עוונות מכף רגל ועד ראש. ואיתם הוא מתעסק, הוא לא מתעסק עם הבריאים והיפים והנחמדים. לא, דווקא כי עליהם, הוא יכול לגלות את התורה הזאת. הם, יש להם את התורה של העץ החיים, העץ הדעת טוב ורע, יש להם את התורה הזאת, יש סדר משנה, הוא לומד בישיבה, הכל טוב ויפה, כשזה השבר שלו קונה לו דירה, שלום על ישראל, כן. פה זה מתחיל, פה זה נגמר, זה בסדר, נחמד, שם פה. כן, אבל זה לא התורה, אבל זה לא התורה, אבל זה לא תורתו של משיח. זה לא התורה שתגרום לך להיות בשמחה תמידית, עצומה, ותתחדש עם השמחה כל יום. אבל מה, כדי, עכשיו, הצדיק גם לא יכול להביא לך את השמחה הזאת בגל צונמי, אז איך הוא מביא לך את השמחה הזאת, את הדעת הזאת? בכל יום ויום. מרדכי מתהלך לפני חצר בית אנשים, לדעת את שלום אסתר, להפוך את ההסתרה לדעת, להפוך לך את ההסתרה לדעת. כן? בחצר אנשים אתה יודע מה קורה בשמיים. שזה בעצם... כן? ולכן הצדיק נאמר עליו, הייתה כאוניות סוחר, ממרחק תביא לחמה. מאיפה מביא לנו את הלחם שלו? מהמקום שעליו נאמר, אמרתי חכמה והיא רחוקה ממני. שזה בעצם מהמקום של מהכתר העליון, כן? ששם יד השכל האנושי לא מגעת, ורק משם אתה יכול להמשיך שמחה אמיתית. לכן נאמר, בשמחת עולם על? ראשון. על ראשם. מה זה שמחת עולם? יש שמחה שמגיעה ממקום נעלם. וגם נאמר, כי רחק ממני מנחם, משיב נפשי. הצדיק הוא מנחם אותנו. מה זה רחק ממני מנחם? אם אתה מבין שבעצם הצדיק מביא לך עכשיו דעת, ממקום שיד השכל שלך לא מגיע, אתה לא מערב את השכל שלך. למה אנשים מערבים את השכל שלהם בספרי רבנו? זה נראה לי, עושה וי. זה לא נראה לי, אומר, צריך עיון. כן? מאיפה זה בא? כי אתה חושב שהצדיק מדבר איתך ברמת הזה, בדעת שלך. אבל אם אני מבין שבעצם ממרחק תביא לחמה, שהצדיק מביא את זה ממרחק, ולמי הוא נותן את זה? ותיתן, ותקם בעוד לילה. מתי הוא מביא לך את זה? הכי חשוך. שאתה בתוך הלילה, ואתה קום בעוד לילה בתוך הגלות, ותיתן
טרף לביתה וחוק לנערותיה. למי הוא נותן את זה? למקורבים אליו. למקורבים. עכשיו, אם אתה בבחינת נערותיה, שמה זה נערותיה? מקבלות ממנה. מקבלות. מבוטלות אליה. מבוטלות. מה עוד? מה עוד? הרבה דברים, זה נלוות אליה כרוכות אחריה. כרוכות אחריה, וגם, אתה בא עכשיו, עושות מעשה נעורים. אני בא בהתחדשות, לא זקן, יודע כבר. יפה. כן, כן. לא, אני בא בהתחדשות, כמו נער. איזה, אתה רואה נער, כולו מתלהב, יאו, איזה דיבור, כן? כן? אז הוא יכול לקבל את זה באמת. אבל אם הוא... מה זה טרף לביתה? מה? מה זה טרף לביתה? טרף לביתה, למקורבים, וחוק לנערותיה. מה זה חוק? הטריפני לחם חוקי. מה זה חוק? חרטה וידוי קבל על עתיד, סוד התשובה. זה הרמב״ם. מה עשיתי רע? מה פשעתי? מה זה חוק? מוצאים מהזה. מה זה חוק? חוק זה דבר שהקדוש ברוך. זה דבר שאין יד השכל. הבינה אותו. חוק, זה חוק. עכשיו, איך הצדיק נקרא? אלימות. חוקק. איך הצדיק נקרא? מחוקק. כי שם חלקת מחוקק ספרים. אז יש את הצדיקים שהם תחת החוק. עכשיו, אם עברת על החוק של התורה, הם לא יכולים לעזור לך. לא רק שהם לא יכולים לעזור לך, הם יאכפו את החוק. ורבנו, אגב, כשאתה בא אליו יותר חולה, הוא מקבל תרופות יותר טוב. עכשיו, כשאתה בא לצדיק האמת שהוא מחוקק, הוא אומר, מה הבעיה שלך, כך וכך? מחוקק חוק בשבילך. מחוקק חוק בשבילך. הוא מחוקק, כמו פסח שני, הוא חוקק חוק חדש. הפסח, כן. הוא חוקק חוק חדש, כן? אני מחוקק בשבילך חוק. אז אם יש לך את זה, אין לך כבר מה לדאוג. כי כל הדאגות באות מאיזה מקום, אני יודע, עברתי על החוק, אני יודע מה זה, כן? ולכן באמת... ולכן נאמר, בואו אני אקריא לכם את הלשון שם ב... איפה זה? כן. אני, עבודת השם היא לא מעציבה אותי, אתה מבין? אם אני פה לעבירות, אז כן, חס וחלילה, אני לא רוצה ליפול לעבירות. אבל העצביות שלי הן לא מעבודת השם, אתה מבין? מהעבודה, מכל מיני שטויות וחרדות שאני סובל ביני לבין עצמי. אבל פתאום כשהוא מדבר את הדיבורים האלה, אני מבין שבוא הנה, כאילו, יש פה דברים העומדים מרומו של עולם, כאילו, כל העצביות האחרות הן מתגמדות, זה שטויות בכלל, אתה מבין? זה סתם. לכן הנביא ישעיה אומר כאן, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חרבותיה. כל החורבנות, כל החר... כן? הוא מנחם אותך עם זה, כן? הוא מסביר לך שבעצם היה פה, יש פה בחינה של פינוי, בינוי מה שנקרא, כן? אתה הולך עכשיו, הכל הולך להתהפך. ואז בהמשך נאמר, ששון ושמחה ימצא בה. תודה וכל זמרה. הפסוק של אחרי זה, הקשיבו אליי עמי, ולאומי אליי אזינו, כי תורה מאיתי תצא, ומשפטי לאור עמים ארגיע. אומר רש"י, מה זה כי תורה מאיתי תצא? דברי נביאים תורה הוא, והמשפטים סופן להיות מרגוע ומנוחה. אז נשאלת פה השאלה, ממתי משפט יכולת מרגוע ומנוחה? אתה יודע שבמשפט הזה או שאתה יוצא זכאי או שאתה יוצא חייב, ואם אתה יוצא חייב, אז... אכלת אותה. מה זה אכלת אותה? גם במשפט הזה מתחבא המילה תכלית, כי... איך אמרת? תורה מאיתי תצא, ראשי תיבות. עכשיו, יפה. עכשיו, מה זה התורה הזאת שמאיתי תצא? איזה תורה? על איזה תורה מדובר? תורה חדשה. יש בעולם שלנו, יש בעולם שלנו דבר שהוא נקרא, שהוא בעצם חדש, הוא חדש לפי שעה. התחלת להשתמש בו? ברגע שהתחלת להשתמש בו, זה כבר לא חדש. חדש. נכון? נכון? עכשיו סיפרת לך איזה חידוש,
ששמעת אותו, גמר, זה כבר לא חידוש. סיפרת על בדיחה חדשה, שמעת, גמר. נכון? הוא כבר לא עשו. כל זמן, נכון? אז מה זה תורה חדשה? כל זמן מתחדשת. איך היא מתחדשת? כי כל פעם שאני נופל יותר נמוך, ואני בא לצדיק ומבקש עכשיו פתרון לבעיה שלי, אז הצדיק עכשיו... מקבל רפואה יותר גדולה. צריך עכשיו להמשיך מליבו של הקדוש ברוך הוא, תורה חדשה. עכשיו, אם אני יודע שיש לי מאגר אינסופי של פתרונות, אז אני רגוע. כן? למה? כן? אז אני יכול להיות, כמו שאמרנו, אני יכול להיות גרוע שבגרועים ורגוע שבגרועים. אותם אותיות. כן? ולכן, ומשפטי לאור עמי מרגיע. סופה להיות מרגוע ומנוחה. עכשיו, בלי הדעת של רבנו, כל הדברים האלו, כל מה שכתוב פה, אתה לא יודע מה עושים עם זה. ועל זה נאמר... בגלל זה לא עומדים את זה בישיבות, ברוך. זה לא עומדים את זה בישיבות. ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. כן? אז שאבתם מים בססון ממעייני הישועה, תרגם לנתן בן עוזיאל, ותקבלו אולפן חדת. תקבלו מה? לימוד חדש. לימוד חדש. בחדווה, שמחה. ססון זה גם... התלהבות. זה התלהבות, שאתה בא עם דליים של ססון של התלהבות. מבחירת צדיקאיה. מה זה בחירת צדיקאיה? צדיק נבחר מאת השם. הצדיק... על איזה צדיק נבחר מדובר פה? מכל הצדיקים. אז אמרנו קודם, אני חוזר על התנת בליהו הזה, הוא אומר, כתוב, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. הביאני המלך חדריו, משל למלך שהיה יושב ועבדיו לפניו. מי זה המלך? הכל של עולם. מי זה עבדיו? ישראל. צדיקים, שעובדים. בחיים הוא לא מדבר לשון הרע. בחיים הוא לא עשה, הוא מקיים את התורה, פיקס, נכון? אבל מה, הוא עובד לפי הספר. אז יש צדיקים ששייכים לאיברים החיצוניים, לידיים, לעיניים, לאוזניים כביכול, נתן של השם יתברך. נתן עיניו, אומר התנא דבי אליהו כך, נתן עיניו במי שהיה אוהבו, והכניסו בחדרי החדרים שלו. כך לקדוש ברוך הוא יש חדרי חדרים בתורתו. כי האוהב, איפה הוא נמצא? בלב. בלב. מבין כל עבדיו יש את הצדיק הנבחר. שהצדיק הנבחר, אותו הוא מכניס, לאן הוא מכניס? לחדרי ליבו. והוא בא ומגלה לך תורה, מאיפה? מחדרי ליבו של הקדוש ברוך הוא. איך תדע שנגעת בתורה הזאת? אם מתקיים בך המשך הפסוק, נגילה ונשמחה בך. אם עכשיו זכית עכשיו, שזה מאיר לך עכשיו, קיבלת מנה. מנה משם. עכשיו, את התורה הזאת, מי יודע ממנה? שמקושר לצדיק. לכן כל זמן שהם לא התקרבו אליו ונעשו כרוכים אחריו, הוא בכלל לא נותן להם מהלחם שלו. יש לו לחם, יש לי לחם בשבילך, יש לי בשבילך לחם, אני יכול לתת לך, חבל הזמן. כן? אתה רוצה אבל, אתה רוצה להתבטל? אני אתן לך. אתה לא, אתה סובר שאתה, אתה חושב שאתה בריא, הכל טוב, תהיה בריא. תהיה בריא, אתה לא צריך את התרופות שלי, אתה לא צריך את הלחם שלי, כן? עד רבה. זה הסוד של הביצה, ביצה של הצד אחד וצד אחד. אם אתה עשית חטא, צריך את הצדיק שנקרא דר, דר, זה 204, זה נקרא צדיק לחרד, כי שחטא עמך בהיפוך, זה החדר, כאילו, שהצדיק הופך לך, אתה את החטא להי. ולכן... איך אתה מבקש את זה על מהצדיק? כאילו, עכשיו אדם רוצה כאילו... להיות שמח, איך הוא מבקש את זה מרבן? איך? איך אדם מבקש את זה מרבן? בלימוד ספריו, בהתבודדות, בקיום עצותיו, בשיחת חברים. אם אני עכשיו מכוון על זה, אני יודע מה אני מחפש בכלל. אם אתה לא יודע מה... באדם, כשהוא לא יודע מה הוא מחפש, זה עיקר הבעיה. אם אני מבין שזה מה שאני אמור לחפש... מה, אני מבקש את זה מרבן או מהשם? מרבנו אתה מבקש. מה זאת אומרת? כי איפה זה נמצא? איפה, כן? איפה זה נמצא?
לא, אני... כן, הבנתי. אתה חושב שאתה רבינו גם מהשאיר, לא? כן, לא, אבל ברור. אין בזה פגם, בקיצור, זה אני מתכוון להגיד. תחפש את זה אצל רבינו, אתה יודע מה? אני אשאל אותך שאלה אחרת. לא, עכשיו סתם. אני אשאל אותך שאלה אחרת. אני שואל בשביל לדעת. סליחה על הנאיביות. מחילה על הנאיביות. האנשים שהיו טמאים, כן? והם באים עכשיו, צריכים פתרון לפסח שני. הם הולכים עכשיו ומחפשים מהשם פתרון, או שהם ניגשים למשה? לא, ניגשים למשה. ניגשים למשה. איך אני עושה את זה? למה? כי עכשיו, אם הם היו מוצאים את אותו פתרון בעצמם, והיו עושים פסח שני בי"ד באייר, כי הם התבודדו על זה, והם הגיעו למסקנה בכוח עצמם בלי הצדיק. מה זה היה? עבודה זרה. זה היה עבודה זרה. אני מבין מה שאתה אומר. אפשר לדבר עם רבנו ישירות. כן. כן, ודאי, למה לא? מה? כן, כן, מה השאלה? לרבנו ישירות. כן, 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 ודאי. מה שאלתי? מה השאלה? לומדים את זה. כי התורה הזאת נמצאת אצל הצדיק. התורה החדשה הזאת, כן, עכשיו, אם אתה מבין שאותו הקדוש ברוך הוא הכניס בחדרי חדריו, אז זה נמצא אצלו. ואני צריך לדרוש ממנו, זה דרשו השם ועוזו. מי זה עוזו? זה הצדיק, שבבחינת בועז, כן? מתי עוזו. כן, אותו אני צריך לדרוש, לחפש, בקשו פניו תמיד. עכשיו, ודאי, זה דבר אחד, כי אצל השם יתברך יש תורה כזאת אינסופית. איך אתה אמר לי, לעשות את החילוק, כאילו, מתי לדבר עם השם, מתי לדבר עם רבנו, איך עושים את זה? לא צריך לדבר, כאילו, עם ה... יש כאלה שאומרים, אתה יודע. אז אומרים, נו, בסדר. לא, זו שאלה... זה שטות, נו, נו. אפשר לדבר? הזוהר אומר מפורש, זה לא נקרא דורש על המתים, דורש על המתים. אני לא מדבר בציון, אני מדבר עכשיו פה, שאני פה לדבר עם רבנו. אתה גם יכול לדבר עם רבנו, מה הבעיה? גם כשאני פה. ככה רבי ישראל קרדונר אמרו לי שהוא היה עושה... כשאתה אומר שם של מלאך, אתה יודע, סתם שם של מלאך, אתה כאילו קורא לו, כל שכן אתה צדיק אמת. אז כאילו, איך אני מסבל את החילוק, כאילו מתי לדבר עם השם, מתי עם רבנו? דבר עם השם רבינו באותה התבדדות, מה הנקודה? מה, תגיד למה יש פה חוקים? לא, אני לא חוקים. יש לזה הסבר מאוד פשוט בספר שמות. בני ישראל כאילו באים למשה רבינו, והוא אמר להם, שבו פה ואני אלך ואתנפל עבורכם. אני אתנפל עבורכם. כאילו בספר דיבור של השמיים, אמרו לו, לא, אנחנו רוצים שהשם ידבר איתנו. הוא בא לבית הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים אותך. אין, לא, רוצים אותי, אני רוצה שזה יעבוד לך. אתם רוצים אותי? אנוכי השם אלוקיך. לא תעשה לך אני גמר אחר, בא, פחה נשמת המת, אמרו, בא משה רבנו, בבקשה, בבקשה, אתה, בגלל זה תורה, גימטריה 611, תרי"ג פחות 2, שתיים הראשון נותן הקדוש ברוך הוא, פחה נשמתם, הוא נקרא הסרסור, הוא מתארך, למה? ככה שמחתית. הצדיק יודע לצמצם את האור לכל אחד ואחד, בדיוק, לכן הוא נמשל לאם הבנים, אם הבנים בנות אין אך בן. אז עכשיו הוא מצמצם, אז כמו שאתה לא יכול לקבל, להתחבר, צמצם. כמו שאתה לא יכול להתחבר עם המכונת כביסה שלך לרידינג, כן? כי היא תשרף, תתפוצץ, וגם לא לתחנת ממסר, כן? ואתה לא יכול להתחבר עם הטלפון שלך ל-220 וולט, אתה צריך גם את זה לצמצם, נכון? אז הצדיק יודע לצמצם לכל אחד ואחד, עכשיו, שהם... קורח חלק על זה, אני אומר, אין בעיה. עכשיו, לוקחים 250 ראשי סנהדראות, לא 250 פרחחים. את גדולי, הגדולים בעם ישראל, בכבוד, דרך כלל, תכתירו, בלי משה, מה קרה לכולם? נשרפו. נשרפו, כן? למה? כי בלי הצדיק אתה תשרף, תקבל את האור במידה לא נכונה. ולכן גם הצדיק מעביר לנו את האור הזה בכל יום ויום. כן, בכל יום ויום, למידה שלך, למנה שלך, ולא צריך להתבלבל. וזה מה שרבן אומר, שמחו על כוחי הגדול, תסמוך עליי, מה אתה עכשיו דואג? כן, אתה בידיים טובות, במילים פשוטות, כן? הם גם מבינים, הבנים הם מבינים שהשם משגיח עליו. לסמוך על רבנו גם בעניינים גשמיים, הרב? בהכל. בהכל. בהכל, שהוא מנהיג אותך ומנהל אותך. שהוא יסדר לי את כל העניינים על הצד הטוב ביותר, אין לי מה לדאוג לשם. נכון, נכון. תמסור, רבן אומר, תשענו עליי. תשענו עליי. לא, אתה יודע, כי אני אומר לך, זה כאילו איפשהו זה מתפוצץ לי במוח, הדבר הזה שכאילו אני אומר, בוא'נה, אנחנו חסידי ברסלב, כבר עברנו מן הסתם חצי מהחיים שלנו, או מי פחות, מי יותר, אני לא יודע, וכאילו, וואלה, עד היום, אחי, לא היינו שמחים באמת, אני לא מרגיש שהיינו שמחים. אני גם רואה פה את החבר'ה, דרך אגב, ביום יום, וזה, אני רואה, כולם יש להם איזה תרעומת, כולם, אתה שומע את הדיבורים, משיח דחוף, משיח זה, משיח פה, חייבים משיח, חייבים... כולם באטרף, כולם בעצבים, כולם... אין את ה... אין שלווה, אין רוגע, אין שמחה. אז אני אומר, כבר חצי חיים כבר עברנו בחרה, סליחה על הביטוי.
מה הולך להיות בחצי חיים השניים, כאילו? ולפי הדיבורים שהרב אומר, לפי הדיבורים שהרב אומר, היינו אמורים להיות גם את החצי אחרי. אולי זה תורה של עולם הבא. זה מה שאני אומר, אולי... אתה עכשיו מקדים את הברוכה. זה תורה של עולם הבא. מה זה? תורה... תראה עולמך בחייך. אני אמר לך, כן, אני אמר לזה, זהו. זה תורה שאדם לומד בעולם הזה, הבל לפני תורה של עולם הבא. אבל השאלה... בשביל זה רע פה. כן, אבל... בשביל זה אנשים פה בשיעור... לא באים פה הרבה אנשים, יש יצרה לדבר הזה, ואם היו יותר אנשים לוקחים את זה ברצינות, אז אתה יודע, זה היה סמך. אם היו לוקחים ברצינות את הדעת הזאת של רבנו ורבי נתן, כמו שאומר את זה מפורש, אתה רואה את זה מלא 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 בליקוטי ההלכות, ובעלים לתרופה בפרט. מלא, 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 כן? אם היו לוקחים את זה וחיים על פי זה. אבל עומדים את הספרים, אבל כן, אבל אתה יודע, זה לא הקריאה, זה גם ההגשה, זה הגישה, זה מלא ספרים. זה איך אתה ניגש לזה. זה המאור שבה, כמו שאמרת. זה גם איך אתה ניגש לזה, אתה מבין? אם אני ניגש לזה בתור, אני בא עכשיו להוסיף ידע. לא הבנת. אם אני עכשיו מבין כמה אני חולה וכמה אני צריך את זה, ואני ניגש בהתלהבות, ואני עכשיו חביבי ולא מעניין אותי עכשיו, לא רואה בעיניים, אתה מבין? אתה מבין? אז יש לך דליים לשאוב את המים האלו. זהו שאבתי מים בססון ממעייני הישועה. אגב, אני רוצה שבואו נסיים פה עם מה שכותב עמק המלך על הטיפ, על הפירוש הזה, דבר נפלא. אומר ככה, שאלתי מאת השם לשאוב לנו אולפין חדתי דבר. אני רוצה לשאול את הרבות שאלה, מגילה הרב יורד. לא, אני פשוט נזכר בכל השאלות שלפעמים תצץ לי באמצע היום, ואני אומר, מה עכשיו? אני אתקשר ואני אשגר אותו בשביל זה. עוד שאלה. הנחמה שהרב מדבר עליה כל הזמן, והשינוי תפיסה וכל הדברים האלה, בכלל כל הנחמה שתהיה בעזרת השם, שזה, זה יהיה גם על כל העצבויות והדיכאונות שהיינו בהן? בוודאי, בוודאי, בוודאי. יתהפך למיין. כיתרון האור מן החושך. אתה תבין שהכל היה בעצם בשביל לגלות אור גדול יותר. גם העצבות אבל ששקענו בתוכה הכל, והייאוש והדיכאון וכל מה שעבר, כל התהפך, הכל התהפך, הכל התהפך וזה ונהפוך הוא. כי אם זה יהיה, זה באמת יהיה אור גדול. זה יהיה אור, כן, כן. אתה מבין, אבל... נכון, נכון. דווקא מי שעבר עליו יותר, יכול לזכות להרבה יותר. בלי ספק. לכן כותב כך, שאלתי מאת השם לשאוב לנו אולפין חדתין דאורייתא. מאותן רזין של עתיק יומיה, מאותן סודות של עתיק יומין, אשר התגלו על ידי משיח. רבנו כידוע זכה למדרגת משיח, והוא גילה לנו את זה. הנמשך בשם משחת חודש שיבוא במהרה בימינו אמן, ועל זה נאמר, ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. ואין מים אלא תורתו של משיח. זה תורתו של משיח. הם הרזין שכיסה אותם עתיק יומיה, וגזר עליהם שלא יתגלו עד ביאת הגואל. רגע, אז יש פה חידוש כבר קודם כל, כי חז"ל אומרים אין מים אלא תורה. נכון. ולפי מה שאתה אומר עכשיו... זה המים האלו, זה תורתו של משיח. זה המקורן הזה. זה התורה, זה תורה, זה לא סתירה. כי תורה שאדם למד בעולם הזה, הבל היא לפני תורתו של משיח. זה רק ההקדמה. מה זה הבל? זה העדים. כן. זה חלק מתורתו של משיח, חלק מהתורה, אני לא מכוון. עכשיו, בתוך ה... בעידים מה נמצא, כל מה שנמצא, כן? עכשיו באמת לאמיתה זה גם נמצא גנוז בתוך התורה. זה גנוז בתוך, זה תורת הנסתר. אז זה לא שני דברים, כן? יש פה שני דברים. זה תורה, זה מובנה בפנים. והוא יחזיר העטרה ליושנה, ואותן הרזים נקראים מעייני הישועה. למה הם נקראים מעייני הישועה? כי הוא יושיע אותנו ממכות חושך העיוורון, והמסכים המבדילים אשר עלינו ברזין דאורייתא. ובאותן השמות יסייע וירשיע את ישראל, וכן תרגם מיונתן, ושאבתי מים בססון מעייני הישועה, ולפין חדתין דאורייתא, פירוש, רזין וסודות חדשים של התורה, שלא שמע אוזן אדם מעולם. רבנו אמר, עד שבאתי אנוכי וגיליתי חדשות נפלאות, שלא נתגלה עד שום נברא. יש פה, כל פעם רבנו בא מגלה לך עכשיו, חדשות נפלאות. כל נפילה שלך, כל בלבול שלך, כאשר אתה ניגש לצדיק ודורש מחדש, כן? כמו שקורה לנו פה בסיפור, כן? הם צועקים ובוכים, אז הצדיק בא, נותן לך עכשיו מנת לחם חדשה. שלא שמע אוזן אדם מהעולם, כי יש פה תורה חדשה. יש פה תורה חדשה, ויש פה תורה שמנחמת, ויש פה תורה שנותנת לך תקווה, ונותנת לכולם תקווה ברמה של... אין שום יוש בעולם. אחי, אני לא, באמת, אני... אתה מבין מה אני אומר, לא? כן, כן. לא רואים כאילו את ה... אין שמחה, אחי, לא הביא את שמחה.
אז אל תסתכל על זה. אתה לא אמור להסתכל על זה. לא צריך לבלבל. זה בחיית אחד היה אברהם. אחד היה אברהם. אתה יודע, זאת האמת, אני הולך עם האמת הזאת. כן. אני חושב, ברגע שאנחנו בוחנים כמה הולכים עם האמת הזאת שלי, אנחנו מיד מאבדים אותה. כי יש את הבחינה שלך, אני הולך עם זה, עם הנקודה שלי, הכל טוב. אתה רוצה להצטרף? בכבוד. אתה רוצה לבלבל אותי? תודה רבה. הטעם לא התבלבל, אתה מבין? זה לא פשוט. נכון, נכון. כי אתה בכל זאת אומר, מה, אז אולי אני טועה, אולי אני טועה, תגיד לי, מיליארד סינים טועים. אברהם אבינו. זה באמת מפחיד. ואתה השקעת רבנו, מה אתה רוצה? כן, אבל גם להם יש את רבנו, הם מבינים את רבנו אחרת ממך, על מה אתה מדבר? בסדר. אם הרבנו הזה לא עושה אותי שמח, אז תודה לך. כנראה זה לא זה. זה לא הביא אותי לנגילה ולשמחה בך. זה לא זה. סליחה, אחילה. אני לא צריך להתווכח איתו, לא צריך עכשיו להוכיח אותו או משהו כזה, זה לא... אני לא אמור עכשיו להתבלבל מזה. הרי אברהם אבינו אם היה עושה חשבון, עכשיו מה, כולם טועים רק אני צודק? מה קורה? מה קורה? במיידי, כן? היה עובד עבודתו. עושה פרסה, נכון? נכון? במיידי. אבל אברהם אבינו הולך עם נקודת האמת שיש לו בלב, הולך עם נקודת האמת הזאת, ולא מתבלבל מכלום. זה הבחינה של אחד היה אברהם. שים קצת. תשים גם לרב. זה הקובר אוכל. זה הקובר אוכל.